יורי, אז צחצוח שיניים. בעיה ידועה, לא כל הילדים אוהבים, תמיד בא להם משהו אחר, לא כל כך בא להם. אז קודם כל, דבר ראשון, לשבת להסביר את חשיבות הצחצוח, מה קורה לשיניים שלנו, שנשארים לנו שאריות אוכל שבעצם המברשת עוזרת לנקות, שלא יבואו חיידקים. דבר שני, למאיה בר שלום יש שיר שצחצוח שיניים נהדר, מין משחק כזה בשבשבוש, הילדים בגן מתו על זה וזה ממש עזר. ואם אתם לא מוצאים את השיר של מאיה בר שלום צחצוח שיניים, אז פשוט לקחת שיר אחר שהילד אוהב ולצחצח ביחד איתו. יש שעון חול של 2 דקות, שעון מיוחד לצחצוח שיניים, יש במקסטוקים לקנות, אפשר להגיד לילד עד שהשעון מסיים אתה מצחצח, וככה להביא. ותמיד גם עוזר לצרף איזה דמות שהוא אוהב, ספיידרמן עכשיו הולך, איזה הולכת לצחצח שיניים, זה בדרך כלל עוזר. בהצלחה.